חדשות ספורט יום שני 20 בינואר. היום הייתה הגרלת רבע גמר גביע המדינה בכדורגל. המשחקים יהיו בין 3 ל-5 במרץ. מכבי חיפה הוגרלה מול הפועל באר שבע. ביתר ירושלים הוגרלה מול מכבי פתח תקווה. הפועל חיפה מול בני יהודה. הפועל תל אביב מול הפועל רעננה. אתמול בליגת העל הפועל תל אביב ניצחה 3-1 את הפועל רעננה. היום בליגת העל התמודדו הפועל כפר סבא מול בני יהודה, הפועל באר שבע מול הפועל חיפה, ביתר ירושלים מול מכבי נתניה, 8:15 בערב, שידור ספורט 5. משחקים אלה נועלים את המחזור ה-19 בליגת העל. היום בליגה הלאומית הפועל עפולה מול הפועל אשקלון, הפועל רמת גן מול כפר קאסם, כמו כן בני סכנין מול עכו. אתמול בליגה הספרדית ברצלונה ניצחה 1-0 את גרנדה. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל, היום בלט מול מכבי ראשון לציון. אתמול מכבי תל אביב ניצחה 91-77 את מכבי חיפה, והפועל ירושלים ניצחה את מכבי אשדוד בתוצאה 72-51. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים לכולם ולהתראות.